כאילו אין שם שומרים. אתה יודע מה, סליחה, קודם כל ברמת ההתקפה צריך להתחיל מהדבר החיובי, ברמת ההתקפה, המהירות שבה מגיעה הלאה. מה קורה עם אלעד? 9 שלשות כבר. פועל אלעד, דקה וחצי של כדורסל ברבע השלישי, עדיין לא נקודות. 3 עיבודי כדור גם. תרל. לוקח 3 תרל. פוגע. איזה משחק של ג'ארד תרל. 3 זה טוב. נכון. לקונט. לתרל. עוברת סגל. תרל מחצי מרחק עם הלוח. 2 יפות. זה ג'ארד תרל? כן, אבל מול הרכב נמוך. הרכב נמוך של באר שבע, רוצים להתאים. תרל. צעד לאחור. ג'ארד תרל. בוער. 3 דקות אחרונות ברבע השלישי. אלעד שומרת על היתרון שלה. תרל עם עוד אחת. תרל עם עוד אחת! נראה לא מחובר כל כך, נראה שמשהו בתוכנית. אפיאני מגביר הילוך, מוציא את זה למי? לגרשון דווקא. מתפרץ לדרך לקון, נותן לתרל, תרל במעבר, עוד 2. כדור מצוין של לקון. וכדור נהדר של גרשון. גרשון. עם תרל, תרל מרים 3, תרל קולע!